אז היי לכולם, תודה רבה שחזרתם לעוד סרטון, אז קיבלתי הודעה. היום אנחנו עושות את הסרטון של המגירה השישית כחלק מסדרת הסרטונים של מסדרת את אוסף האיפור שלי. אני חייבת לציין שהיום הנושא, הסרטון מדבר בעצם על הנושא שאני הכי אוהבת בעולם, וזה בעצם שפתונים. כן, המגירה השישית הולכת להיות מגירת השפתונים שלי, אז אתם הולכות לראות הרבה מאוד שפתונים והרבה מאוד גם דקלטר בגלל שזה שפתונים. שאלת היום שלי בסרטון היא בעצם כמה שפתונים יש לך באוסף האיפור שלך באופן כללי. זאת אומרת, אם אנחנו סופרים גם את השפתונים הנוזליים, גם את הצ'אבי סטיקס לשפתיים, גם את השפתונים הרגילים, כמה יש לך בסך הכל באוסף, ומתוך כל זה בכמה את באמת משתמשת. אז כדי שהסרטון הזה לא יהיה ארוך במיוחד, בואו נתחיל בסרטון. אז היום אנחנו במגירה החמישית שלי, ואתם יכולות לראות שהמגירה החמישית זאת מגירה של דברים לשיער. יש לי פה כל מיני ספריים, יש לי פה קרמים לשיער, כל מיני מוצרי שיער כאלו ואחרים. וזאת המגירה שאני בפועל הכי פחות משתמשת בה, בגלל שכל המוצרי שיער שאני משתמשת בה יום יום הם בעצם בחוץ על השידה עצמה. מה שאני הולכת לעשות עם השידה הזאת זה בעצם להוציא את הכל, ואני הולכת להפוך את המגירה הזאת למגירת שפתונים, ואנחנו הולכות לעשות ארגון מחדש של כל מה שיש פה. הדרך הכי טובה לעשות את זה בפועל זה בפיג'מה, כי היום יום שבת, ואלה כל השפתונים שיש לי. פחות מה שיש לי באוסף האיפור, לא אמורים להיות לי יותר. יש לי פה מגירה נוספת של כל השפתונים הנוזליים שלי. עכשיו, למי שלא ראתה, העליתי באחד מסרטוני ולוגים שקניתי את המתקן הזה. זה המתקן של טליה מאתר Dad Glam Girl. וזה בעצם מתקן מסתובב כשפתונים, ששמים אותו ופשוט אפשר לסובב. אז מה שאני הולכת לעשות, זה בעצם את חלק מהשפתונים אני הולכת לשים בעצם במתקן פה, וחלק מהשפתונים הולכים להיכנס למגירה שהראיתי לכם לפני זה. אז כן, בואו נתחיל. אני מתחילה את הדקלטר הזה בעצם מלאסוף את כל השפתונים של קולרפופ. אני הולכת להגיד לכולם, חוץ מהגוון הזה, טראפ, להתראות. הגוונים מהממים, אבל אני לא יכולה לסבול אותם, השפתיים שלי הם פשוט יותר מדי מייבשים, ואני לא אוהבת את הפורמולה בכלל. שפתון של רבלון שהיה במאכזבים שלי, אני גם אומרת לו שלום. צ'אבי סטיקס של איל מקיאז', אני גם אומרת להם להתראות, אני לא אוהבת אותם ואני לא משתמשת בהם. יש לי פה את כל השפתונים של מילאני שיש לי, שזה בעצם השפתונים הקרמים יותר. קרמים והמט, אני מתה על הפורמולות שלהם, גם על הפורמולה של הקרמים וגם על הפורמולה של המט. אני חושבת שכל הפורמולות מעולות. אותם אני לגמרי הולכת להשאיר. שפתון של רבלון, חמוד חמוד, אבל לא אהבתי אותו בכלל. גם לא אהבתי את האריזה, זה כאילו אני הכי הולכת להרוס את זה. שפתון של רימל, שפשוט אני לא מתחברת לגוונים האלה, אז אני גם הולכת להגיד לו להתראות. יש לי פה 5 שפתונים של Wet and Wild, אני מתה על השפתונים האלה. הם שפתונים מט, כאילו מט לכל דבר, ממש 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 מט, הם מייבשים, אבל אני מתה על הפורמולות שלהם, אני מתה על הגוונים שלהם, אני מתה גם על העמידות שלהם, אז אני גם הולכת להשאיר אותם. ליפ גלוס של אסנס, אני יודעת שכולכם אהבתם אותו, אבל אני פשוט לא התחברתי לפורמולה. כל השפתונים שלי של מק, יש לי פה 6 גוונים. אני מאוד אוהבת את השפתונים של מק ואת הפורמולות, אז אני גם אותם משאירה. יש לי פה גם עוד 2 של מק מהסדרה המינרלית. אני מתה על הגוון הזה, חרשתי עליו תקופה מאוד מאוד ארוכה, ואני ממש ממש אוהבת אותו. הוא היה הגוון הבוהק הראשון שלי, ויש לי פה עוד גוון מאוד מיוחד שאפשר, אי אפשר ללכת איתו לבד כמובן, אבל כן אפשר לשים אותו ביחד עם עוד גוונים, שזה פשוט גוון אפור, שזה תמיד טוב שיהיה. שפתון של קרליין שאני מאוד אוהבת, אני גם משאירה אותו. 2 שפתונים של פלורמר שאני מאוד אוהבת את הפורמולה שלהם וגם את הגוון, אני גם משאירה אותם. יש לי פה בעצם את המטית של קרליין, אני גם משאירה אותו כי זה דווקא ממש ממש מגניב ואפשר להשתמש בו. 2 שפתונים של קליניק מסדרת הפופיט, אני גם משאירה אותם. כל הסדרת מט של אסנס אני גם משאירה, אני מאוד אוהבת את הפורמולה. יש לי פה 3 שפתונים של וואו, שאחד מהם זה שחור שמיועד בעצם לפורים. יש לי פה אדום, ויש לי פה עוד גוון מאוד יוממי שרציתי לנסות,
אבל פשוט לא הספקתי. בגלל שלא הספקתי לנסות את שניהם, אני משאירה אותם. זה אני משאירה כי אני רוצה אותו לפורים. שפתון של ביוטיקר שאני פחות התחברתי לגוון שלו. כאילו זה לא סוג הגוונים שאני הולכת איתם, אז את זה אני הולכת להעביר. לגבי כל השאר, זה גוונים שאני לרוב הולכת איתם. יש פה אדומים, סגולים, יומיומים, כל הסוגים. אני גם הולכת להשאיר אותם. שפתון הזה של ביוטיקר עדיין לא הספקתי לנסות, אז אני משאירה אותו. שפתון נוסף שיש לי פה שאני בוחרת להעביר הלאה, זה בעצם השפתון הנוזלי של מיקה. קיבלתי אותו ב-VIP בוקס, הגוון פשוט לא מתאים לי בכלל כאילו, אז אני מעבירה אותו הלאה. ביוטי קר גוון מספר 3, אני אוהבת את הגוון הזה אז אני משאירה. גוון סגול של ביוטי קר אני גם משאירה. גוון של אמא מילאנו, פחות התחברתי לגוון הזה. הוא גוון מאוד מאוד יפה, אבל הוא גם יפה על היד, כאילו תראו איזה מהמם הוא, אבל משום מה על השפתיים שלי זה פשוט לא נראה משהו. אתם יודעות מה? אני כן הולכת לתת לו סיכוי ואני אשאיר אותו, ואם אני רואה שאחרי תקופה אני עדיין לא משתמשת בו אני גם אעביר אותו. יש לי פה שתי שפתונים של אליזבת ארדן, אחד בצבע אדום שלא השתמשתי בו, והשני בצבע סגול שרק סוואצ'תי אותו. קיבלתי את השפתונים האלה מבדודה שלי, היא הביאה לי אותם, נראה לי היא קנתה אותם, פשוט לא רצתה אותם. אני כן הולכת להשאיר אותם. שפתון של איב רושה אדום, גוון מאוד מאוד נחמד. אגיד לכם דוגרי, אני חושבת שיש לי עוד איזה 50 גוונים כאלה, ואני כן הולכת להשאיר אותו כי אני לא מרגישה שהשתמשתי בו מספיק. יש לי פה גוון של ג'רארד קוסמטיקס, טקילה סאנרייז. הגוון מהמם ומאוד מאוד קיצי, תראו איזה גוון מהמם זה, אבל הוא פחות מתאים לי. אני חושבת שאני אשים אותו בהרמה חדשה של כזה בסימן שאלה. שפתון הזלי של יוסי ביטון, הגוון מהמם, פחות התחברתי לפורמולה. אני חושבת שיש שפתונים נוזלים עם פורמולה הרבה יותר טובה, אבל הגוון פשוט מהמם, אבל אותו אני מעבירה הלאה בגלל שאין לי באמת, כאילו אני לא משתמשת בו. יש לי פה שני שפתונים נוזליים של ביוטי קר, ממש אהבתי את הגוונים, כאילו הגוונים מהממים. לריח קצת יותר קשה לי להתחבר לריח של השפתונים האלה, אני מאוד אוהבת את הפורמולה שלהם. אני חושבת שאני כן אשאיר אותם בכל מקרה בשביל לראות אם אני משתמשת בהם. יש לי פה שפתון נוזלי של סליק, כן, הידעתם שלסליק יש שפתונים נוזליים? לא השתמשתי בו אפילו פעם אחת. כשאני עכשיו מסתכלת על הגוון, הוא קצת ניוני לי מדי. אני אנסה אותו בהמשך היום ואני אראה אם אני פחות מתחברת לגוון והוא פחות מתאים לי, אני אעביר אותו הלאה. יש לי פה שני שפתונים של מייבלין. יש לי פה את הגוון המהמם הזה, שזה פשוט הגוון החורפי המושלם. זה מסדרת המט שלהם, אני ממש אוהבת את סדרת המט שלהם, פורמולה מעולה. ולגוון הזה שזה הקוסמו פינק 160, נראה לי פחות התחברתי, לא זוכרת, וואו, אבל הגוון מהמם. טוב, אני משאירה אותו גם בשביל לנסות. יש לי פה עוד שפתון של מייבלין 205 מיסטיק מוב, שזה גוון כזה, אוף. גוון גם יפה. שפתון של גולדן רוז בגוון חורף מטורף. אני לא זוכרת אפילו מה חשבתי עליו, אני אשאיר אותו בכל מקרה. אם בחורף הזה אני לא אשתמש בו, אני אעביר אותו הלאה. יש לי פה שני שפתונים נוספים של אסנס. יש לי את הגוון הזה שהשתמשתי בו תקופה יחסית ארוכה, והיה לי מאוד קשה עם הגימור שלו על השפתיים. אבל על היד הוא מהמם, אבל השפתיים היה לי קצת קשה עם הגימור. חושבת שאני אשאיר אותו בכל מקרה. יש לי פה שפתון של קייט מוס במספר 0105. וואו, זה גוון שהוא פשוט הגוון שפתיים שלי לכל דבר. השתמשתי בו תקופה ארוכה, אני גם אשאירה אותו. יש לי פה שפתון של בורז'ואה, זה אחד מהשפתונים הראשונים שלי, אני קצת קשה לי להגיד לו להתראות, אבל אני משאירה אותו בכל מקרה. יש לי פה שפתון של מק בגוון hot pepper, תראו איזה שלמות, מהמם, אני משאירה אותו גם. יש לי פה עוד שפתון אדום, זה שפתון אדום לחוטי, אבל הסבצ'ה גם, היא לא בדיוק הכי אטומה. אני חושבת שאת השפתון הזה אני הולכת להעביר הלאה, אני לא הולכת להשתמש בו. יש לי פה שפתון של סקרה, גוון כזה, הוא מהמם, תראו את הגוון. ממש ממש אהבתי, אני משאירה אותו גם. גוון נוסף של רימל. אני זוכרת את האדום הזה, היה איזה חודש שחרשתי על האדום הזה, לפני הרבה מאוד זמן. כשעדיין, כאילו כשהיה לי רק את הבלוג
גוון אדום מהמם, אני משאירה אותו. יש לי פה עוד גוון 01 שזה, קניתי אותם ביחד. הם מאוד מאוד דומים, פשוט זה בהיר יותר, זה כהה יותר, אני משאירה גם אותו. יש לי פה שפתון של פלורמר. מאוד מאוד יפה, אבל אני לא בטוחה לגבי האפליקטור. כאילו, הוא נראה לי כאילו קשה מדי להניח איתו. אני חושבת שאני שמה אותו באולי ו... זה יותר לכיוון האולי אני מעבירה. יש לי פה את השפתון הנוזלי הזה, המט של LA Girl. פחות התחברתי לשפתונים האלה, כאילו הם כל כך כל כך מייבשים וזה פשוט מרגיש כמו צבע על השפתיים, ככה זה מרגיש. יש להם גם ריח של צבע השפתיים, אז אני חושבת שאני מעבירה אותם הלאה. הגעתי לכל השפתונים של איל מקיאז שלי. גוון אנטיק אני משאירה, אני לגמרי משאירה, גוון מהמם. גוון הולה הופ אני גם משאירה. פחות הולכת עם הגוונים האלה, ואפילו השתמשתי בו, כאילו, וואו, הוא חדש לחלוטין. נראה לי שאני אעביר אותו הלאה בגלל שאני מעדיפה את הגוונים האלה יותר בשפתונים, אז אני שמה אותו באולי. מעט על הגוון הזה, הוא נשאר. גוון מהמם גם, גם אותו אני משאירה. פחות משתמשת בגוונים האלה. גם, תראו, הוא כאילו, הוא מאוד מאוד מסתיקי, אני לא אוהבת ללכת עם הגוונים האלה. אז אותו אני מעבירה. יש לי פה עוד שניים של ביוטיקר, אחד בגוון כזה חורפי, שהוא מאוד מתאים לי לשטיח, והשני בגוון שהוא קצת מזכיר את הדיבה של מק, אני גם משאירה אותו. יש לי פה את כל הסדרה של השפתונים של בורז'ואה, אלו בעצם היו השפתונים הראשונים שיצאו לשוק, כל כך כל כך אהבתי אותם, במיוחד את הגוון הזה שזה ה-01 ואת הגוון היומימי שזה ה-07. זה היה השפתוני go-to שלי, כאילו הייתי לובשת אותם בכל מקום, ועכשיו שיש כבר שפתונים אחרים אני פחות ובקושי הולכת איתם, אבל אני עדיין מאוד אוהבת את הפורמולה, אני חושבת שהפורמולה דווקא מאוד מקסימה, וגם הגוונים אני בכל מקרה הולכת להשאיר אותם בתקווה שאני כן אשתמש בהם קצת יותר. ועכשיו אנחנו עוברות לשפתונים הנוזליים. טוב, בנות תכירו, זה מגירת השפתונים הנוזליים שלי, זה היה בתוך המגירה שיש לי של, מאתר דאד גלם גאו. זה לא אמור להיות פה, זה וזה לא אמור להיות פה. אני מאוד אוהבת שפתונים נוזליים, כאילו שפתונים נוזליים זה מבחינתי השפתון המעולה, כי לי בשפתונים חשובה המון פעמים עמידות, חשוב הנוחות על השפתיים, ואני אוהבת פשוט את הגימור המס, איך ששפתון נוזלי יושב. אז אנחנו פשוט בכל מקרה נעבור על זה, למרות שאני לא מאמינה שיהיה פה דקלטר. שפתונים נוזליים של יאנה, אני משאירה כמובן. שפתונים נוזליים של אלין כהן, אני גם משאירה. שפתונים נוזליים של סמשבוקס, אני מאוד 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 אוהבת את הגימור של האדום, אני מאוד אוהבת את הגימור שלו, אני גם משאירה אותם. יש לי פה עוד כמות מטורפת של שפתונים של אופרה, אני משאירה את כולם. שפתונים של איל מקיאז' אני משאירה, למרות שלשני אלה יש לי דיופים כבר, בשפתונים של ספורה. דיברתי על זה בסרטון של שפתונים של דיופים, מדובר בדיופים לכל דבר. דעתי האישית, השפתונים של איל מקיאז' מיוצרים במפעל של השפתונים של ספורה, הפורמולה אחת לאחד, הגוונים אחד לאחד. אני אשאיר לכם את הלינק לסרטון הזה בתיבת המידע. שפתונים של ספורה משאירה ברור. שפתון של עדה לזורגן ש... ממש אהבתי, הוא לא עמיד או שום דבר, פשוט אהבתי את הגוון, אהבתי את הפורמולה, אז אני גם עשירה. שפתון נוזלי של ניקס, אני חייבת לציין שהפורמולה מעצבנת בטירוף, מייבשת בטירוף, אבל תראו איזה גוון, אז אני משאירה אותו רק בגלל הגוון. יש לי פה שני שפתונים סגורים של סקארה, יש פה סגול ויש פה אדום, אני מעבירה אותם הלאה. יש לי פה עוד גוון של סקארה, שהוא חמוד, אבל... אני אשאיר אותו רק בגלל הגוון. שפתונים של פלורמר, שפתונים נוזליים, גוונים מהממים, אני משאירה אותם. לוליטה, ברור שהיא נשארת. מילאני נשאר כמובן. זה גלוס. אתם יודעות שאני לא בחורה של גלוסים, נכון? אני כן אשאיר אותו, כי אני רוצה לתת לו צ'אנס, כי כששמתי אותו בהתחלה לשפתיים יחסית, אמרתי, אוקיי, הוא לא כזה גרוע כמו שחשבתי, הוא דווקא סבבה, אז אני כן משאירה אותו. שפתון נוזלי של ניקס, מתים. אהבתי, אני אשאיר אותו בכל מקרה. גולדן רוז. אני לא אוהבת את גולדן רוז כמו שכולם אוהבים. כאילו, הם... לא אהבתי כל כך איך שהוא יושב על השפתיים, אבל הגוון שלו מיוחד, אז אני משאירה אותו רק בגלל הגוון. של אמה מילאנו, עם גוון מהמם, כאילו, תראו איזה גוון מהמם, אז אני גם משאירה אותו. טוב, אז ככה נראה בעצם המתקן. אפשר לראות שבחרתי לשים פה רק את השפתונים הרגילים, חוץ מהשפתונים הנוזלים של בורז'ואה,
ועד על הזורגן. כאילו, כל מה שנכנס לי יפה, הכנסתי, ובחרתי דווקא להכניס את אלה שאני רוצה להשתמש בהם יותר. ובמגירה, המגירה בעצם נראית ככה, אפשר לראות. היו לי פה שני מתקנים רזים כאלה שקניתי במקסטוק, שהשתמשתי בהם, ויש לי פה עוד כאלה. יש לי פה שלושה כאלה שזה ריק לחלוטין. יש לי פה אחד ויש לי פה שתיים. וכל השפתנים הנוזליים שלי אפשר לראות פה. מה שאני לא אוהבת בזה שזה נראה מבולגן כאילו. יכולת לראות שהכל אף לצדדים והכל, אבל כאילו אין לי כל כך מה לעשות עם זה, בגלל שאין באמת שום דבר שמחזיק אותם ככה. אז פשוט סידרתי את זה. לי היה חשוב שאני אראה בעצם את הכל, שאני אוכל לגשת להכל, שאני אוכל לבוא, להסתכל, לראות ולבחור. אז זה בעצם כל הסרטון, תודה רבה שהצטרפתם עליי לעוד סרטון. מקווה שעברה לכם צפייה נעימה וכיפית, ומקווה שנהנתם מהסרטון, ואני אראה אתכם בסרטון הבא. ביי!